אנו חברת אור ברק מתעסקים בשירותי ניקיון מאז שנת 78, ומזה כ-30 שנה אנחנו מנקים במגזר הציבורי והעסקי, מנקים דירות לאחר שיפוצים, לאחר בנייה, תריסים וחלונות, שירותים ואסלות, קיורים, מוזאיקות, חרסינות, קרמיקות, ארונות מטבח וארונות של אמבטיה. פאנלים אנחנו עושים מסביב לכל הדירה, מקרצפים את כל הרצפה עם מכונה וסקוטש ברייט, מורחים את הרצפה בווקס פולייסטר, לאחר מכן מבריקים את הרצפה, ובגמר עבודה אנחנו עושים הדברה בכל הדירה. כל מה שאנחנו מתעסקים, אנחנו עושים אותו בצורה מקצועית לחלוטין. אצלנו לא מתעסקים לא ילדים ולא סטודנטים. אתם רואים את העובדים? עובדים מקצועיים לחלוטין. אנחנו נותנים שירות בכל רחבי הארץ. אתם יכולים להיכנס לאתר שלנו, לבדוק מבצעים שיש לנו. נשמח לראותכם בין לקוחותינו המרוצים. תודה ולהתראות.